מה מצב בני אנוש? איך אתם? מחזיקים מעמד בטרפת? בשגעת? בג'ננה? בחלסטרה? באבחה? תאמינו לי, אני לא מבין כלום בפוליטיקה. כלום אני לא מבין בפוליטיקה. כתבתי אתמול כמה דברים. אני אומר לכם, אני לא מבין כלום בפוליטיקה. אף פעם לא הבנתי בפוליטיקה, זה תמיד לא עניין אותי. אני גם לא טוב בזה. אני לא טוב בזה כמו ש... לא יודע. כמו שיש אנשים ידיים שמאליות, ככה אני לא טוב בפוליטיקה. כרגע. לא יודע, זה תמיד מוציא ממני את ה... את מה שלומך. בקיצור. רציתי למחוק את הפוסטים שאני כותב ב... מה שנקרא בסבירות, אה? הכל בסדר. כל אחד מותר לחשוב בצורה מסוימת ובצורה אחרת, אבל רק צריך לכבד אחד את השני, אחד את השנייה. גם אני חוטא בזה, אני לא תלית שכולה תחלת, אבל דברו רגוע, תיכנסו לטרפת. כי אם כולם נכנסים לטרפת, אז במקום בית נהיה לנו רפת. חרוז. קיצור, חזרתי לעניינים. סידרתי פה קצת הבית, סטודיו. את הפלטה החמודה הזאת. אני שם את הצבעים במקרר, כי ככה הם נשמרים. אם אתה נגיד עכשיו מצייר פלטה ואתה רוצה להמשיך לצייר מחר בחותיים, אז אתה שם את זה בתוך מקרר, הצבעים צבעי שמן נשמרים, גם מכחולים אותו דבר. עכשיו עם השנים בהתחלה אני שם את זה במקרר הגדול, כן? במקרר של הבית. היום הפרדתי, הבאתי מקרר קטן, ואני שם את זה במקרר הקטן. עכשיו, למה אני אספר לכם את זה? כי המקרר הזה כבר חודש. כל יום אני אומר, מחר יקרה. אבל בגלל שעברתי דירה, כל הבית בארגזים. רק עכשיו התיישבתי ביישוב הדעת, מה שנקרא לצייר. מאוד חשוב לצייר ביישוב הדעת. אם יש משהו שלמדתי ב-14 שנה שלא ציירתי, כשאתה מצייר, תצייר ביישוב הדעת. מה זה יישוב הדעת? יישוב הדעת זה שהדעת שלך יושבת כמו נגיד, דוגמה מעולה לזה, זה נגיד בית. בית מיושב, שהבית מסודר, סלון נמצא בסלון, החדר שינה בחדר שינה, המקלחת במקלחת. לא שמים את הספה בסלון, לא שמים את הספה בחדר שינה, אבל לא שמים את המיטת שינה בסלון. וכולי, הבנתם את הדוגמה? זו דוגמה ליישוב הדעת, שהרעיתים יהיו במקום, זה מה שאני מתכוון. וזהו, שיהיה יום טוב. שתו הרבה מים. הגוף שלנו מלא מים, שתו הרבה מים. חשוב לשתות מים. וזהו, אני מקווה שכל השגעת שאנחנו נמצאים בה תיפטר בצד הכי טוב, ושנהיה אחים זה לזה. נפסיק לריב. לדעות, צריכים לדעת אבל שאנחנו חיים פה כולנו ביחד, אין לנו בית אחר, אין לנו ארץ אחרת, זה מה שיש לנו. צריכים מאוד להסתדר עם זה, ולכבד אחד את השני, אחד את השנייה, וקהילות צריכות לקבל, לכבד קהילות, עם אחד דתי, ועם אחד חילוני, ועם אחד כזה, ועם אחד שחור, אחד לבן. זה לא יעזור שכל אחד יתפוס בכיוון שלו וימשוך הכי חזק. אני יודע, זו תקופה כזאת, מאמין שבסוף הכל ייפטר. אבל צריך שכל הדברים תמיד יתנהלו בצורה מכובדת, עניינית אם אפשר, ופחות מתלהמת. יש לנו הרבה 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 מה ללמוד. יישוב הדעת, אה? יאללה, ביי.